כשאנחנו הולכים לראיון עבודה, אנו מנסים להיראות מתאימים עד כמה שניתן מול המעסיק הפוטנציאלי. אך לא לכולנו יש את הפריבילגיה לכך. כך קרה למשה, לקוי שמיעה, מרכיב מכשיר שמיעה, שרצה להתקבל לעבודה כבקר באחת מחברות התחבורה. הוא הגיע לראיון ראשון, עבר אותו בהצלחה, לאחר מכן זומן ליום עיונים, ובאותו יום אמרו לו ממש בראשית היום שהוא לא מתאים לתפקיד בגלל לקות השמיעה שלו. והגשנו בשמו תביעה נגד המעסיק. תביעה בטענה של אפליה. כי למעשה לפי החוק בישראל אסור להפלות אדם בגלל המוגבלות שלו, ובלבד שהוא כשיר לתפקיד. כעשרה אחוז מהציבור הם בעלי לקות שמיעה, והמקרה של משה מהווה דוגמה לתופעה הרווחת של אפלייתם בשוק התעסוקה. ידי <עוד> שמיעה סובלים מבעיות תעסוקה יותר מאנשים, יותר מכלל האוכלוסייה. בערך כפול. אם בכלל האוכלוסייה מדברים על... על אבטלה של כשבעה אחוז, אז אצל כבדי שמיעה זה יהיה כפול, פחות או יותר. ובנוסף לזה, יש גם uh, בקרב uh, כבדי שמיעה uh, יותר תלונות על, אפל, על אפליה בזמן עבודה. אנשים רבים בעלי לקות שמיעה נמנעים מלהרכיב מכשיר שמיעה מהחשש להיתקל בסטיגמות ברחוב ואצל המעסיקים. זה תמיד נראה משהו שהוא קצת מפחיד, קצת שונה בשביל מעסיק, ונוח לו פשוט להעסיק אדם שאין לו שום uh, מוגבלות. החברה הישראלית צריכה לעבור תהליך מאוד ארוך עד שאנשים מהסוג הזה באמת, uh, עם מוגבלות כזאת באמת uh, יהיו משולבים כמו כל אדם, לא רק בתעסוקה אגב, אלא בכל תחומי החיים. וזה דורש uh, גם uh, הגשת תביעות לבתי הדין וגם חינוך, חינוך של החברה ושל המעסיקים בעניין הזה. בשבוע שעבר פסק בית המשפט לטובת משה פיצוי בסך עשרים אלף שקלים בגין האפליה. משה עדיין מחפש עבודה.